מה שקורה היום עם הצעת חוק הפייסבוק, או יותר נכון חוק האתרים הדיגיטליים שעברה היום ועדת שרים לחקיקה, הוא שהתיאבון גדול מדי. זאת אומרת, גרעין של אמת יש בזה. יש מקרים שבהם חייבים להסיר תוכן מהר, זה יכול להיות טרור וזה יכול להיות ילדה שנמצאת בסכנה, אבל צריך להסיר. הבעיה היא שהמחוקקים שלנו בעצם אמרו, אנחנו נדבר על כל העבירות שיש בחוק העונשין. גם העלבת עובד ציבור, כן, העבירות הפוליטיות, גם המרדה, גם הסתה לגזענות, כאלה שאפשר לייצר בגינן אכיפה בררנית. ובעיניי זה דבר מסוכן. אני מעדיפה שלמדינה לא, לא תהיה הסמכות לשלוח את הפרקליטות לבית משפט בלי להגיש כתב אישום, כן? אלא רק לבקש להסיר תוכן. אני רוצה שזה יהיה במקרים מאוד מאוד מצומצמים. עכשיו, יש עוד בעיה בהצעת החוק הזאת, והיא ש... המחוקקים שלנו מבינים שזאת הצעת חוק נורא בעייתית, אז מה הם אומרים? בעצם בשביל להגיש בקשה לבית משפט כדי להסיר את התוכן, אתה צריך אישור יועץ משפטי לממשלה. אז אתה הולך לבקש אישור יועץ משפטי לממשלה, ואז אתה הולך לבית משפט, ותוך 48 שעות נותנים לך צו. אז זה לא פותר בדבר הפוגעני. זה נצח במונחי אינטרנט. זה לא פותר בדבר הפוגעני, וזה סתם מגביל את החופש הביטוי של האנשים.